חלק א' אופן ההכנה. שלום ילדים, אתם כאן צופים בנו בין זה בתערוכת הפצצות הרשמית של מדינת ישראל. זו אולי תהיה הפעם האחרונה שתשמעו אותנו, כי אנחנו הולכים להתפוצץ ולמות. תודה רבה, קים. היום נלמד אתכם כיצד להכין את הפצצה חומר הגלים BK שמוליק BK שמוליק AR. זה אומר בן קים שמוליק אזולאי ראי. נתחיל. בתור התחלה ניקח גלים, נחסום אותו מלמטה, ואז נמלא בו פיקות אמתניות. אוי לא, האם זה הפיקות המסוכנות ביותר בעולם? אוי בבוי, כאלה הם רשעים. די קים. שפוך. רגע, שים קודם כזה. יש לנו פה מרגלים. אל תעשה רעש. נפסיק את זה בינתיים, נחזור אחר כך. חלק ב' חומר נפץ הידרומגנטי סוסי ביותר. מורר את הסיפוק ולשפוך את חומר הנפץ ההידרומגנטי אל תוך הפצצה. אוי לא, זה הידרומגנטי. זה כל כך מסוכן. בן, אתה בטוח שאתה רוצה לעשות את הדבר הנוראי הזה? אל תדאג. אולי תכניס את כל זה. איך לא תשבור אותו וכאילו גם זה איך? לא, לא. או, אנחנו כאלה מרשעים, אנחנו יכולים לפסטט את כל השכונה המסוממת הזאת. אשכרה משונה. שמנו פה מזריקים. יאללה, תוכל לצלם. שתקת? לא. אתה מצלם? כן. אתה רוצה להגיד לי שהם ראו את הלו"ז? זה בפרק הבא. חלק ג' הגפרור. והשלב השלישי של הפצצה. כעת נשבור גפרורים ונתקע בתוך הפצצה. נגל, סגור הכל. טיטיטיון. תחבות? חלק האחרון. הפיצוץ שים לה והשלב האחרון בפצצה. הפיצוץ. את כל השרידים. יאללה בוא. ביי ביי. איזה פצצה.